תוקפים אותו תקיפה קשה. עכשיו התמרון הולך להעביר את המלחמה לשטח שלו. אנחנו הולכים לנצח אותו בשטח שלו. זה הולך להיות קשה, זה הולך להיות ארוך, זה הולך להיות אינטנסיבי. טובי המפקדים של הצבא פה, טובי הלוחמים של הצבא פה, המפקדות הכי טובות שלנו, הכוחות הכי טובים שלנו, אתם. אני מאמין בכם אמונה גדולה, שלמה, אמיתית, יסודית. אני מאמין בכוח, במקצועיות ובעיקר ברוח של כולם, שתביא אותנו לניצחון.